את הסיפור שלך ועליך. הכל התחיל הרבה לפני שנולדת. כאשר בגן העדן ביקשת מאלוהים לחזור אל החיים. כי כבר נמאס לך שם מכל כך הרבה גן העדן. ורצית לחזור, לחוות, לגדול, לאהוב, להיות השחקן המרכזי במשחק של החיים. והוא נאות לבקשתך. רק הגעת וכבר אתה מתלונן? ברוך הבא. התחלת לשחק ובהתחלה הכל הלך טוב במשחק הזה של החיים. החברים שלך מסרו לך את הכדור, היית מלך המגרש. עד שהתחילו בעיות. התחילו הבעיטות, הנפילות, הבכי. השופט שהאשים אותך, המורה שלא ממש הבינה אותך, או הדברים שלא הלכו כמו שרצית, ואחר כך המצב אפילו עוד החמיר. הלב שנשבר לך לאלף רסיסים יותר מפעם אחת. לבחורות האלה שלא רצו לצאת איתך, ואלה שכן רצו אבל לא ממש היה לך מושג. הכסף שלפעמים היה, אבל רוב הפעמים לא. וחלומות שנראו כל כך כל כך רחוקים. וצעקת לאלוהים בהתרסה ושאלת, למה מגיע לי עונש כזה? ולא זכרת שאתה הוא שביקש להשתתף במשחק הזה של החיים. אבל אתה יודע מה? אלה החיים. אז אל תפחד לחיות אותם, כי הם חולפים מהר, מהר מדי. תיסה, תגלה מקומות חדשים שתמיד רצית לגלות, תבקר במקומות שאתה מתגעגע אליהם, כאלה שמזמן לא היית שם. תרקוד. תאהב, אבל תאהב באמת. תסתכל לה עמוק בעיניים. בלי תירוצים. כי החיים הם בשביל לחגוג אותם. הבנת את זה?